אני שואל בהרבה סמינרים, בהרצאות, בכנסים, שואל את הגברים, גברים יקרים לפי דעתכם, מה הניסיון הכי קשה של הגבר בדור שלנו? אחרית הימים. מה? תקופת אחרית הימים. מה הניסיון הכי קשה? אז כולם אומרים לי שמירת העיניים. זה נכון. היום ללכת ברחוב, הראש של בן אדם כמו ונטלטור. זה נכון, הולך בלגן. אבל אוקיי, אני מסכים ששמירת העיניים היא דבר קשה. באיזה מקום אני יכול ללמוד לכבוש את עצמי ולהיות מחובר רק לאשתי ולילדים? ולא לחברה וכל הבלגן שהולך ברחובות. איפה? תדעי רבותיי, איפה? בבית המדרש. ולפי דעתי, גם הניסיון שלנו הכי גדול בדורותינו, לגברים, זה לימוד תורה. גברים יקרים, ללמוד תורה בבית המדרש זה לא עניין של דתיים. זה עניין של עם ישראל. כי זה גובל בנושא שנקרא איכות חיים. למה אני מתכוון? מה זה תורה? תורה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, למה תורה נקראת תורה מלשון הוראה, prospect, service manual, עלון לצרכן. תורה, אלו דפי נתונים שנותנים לאדם לחיות טוב בעולם הזה מכל הבחינות, עם האישה, עם הילדים, עם החברה. תורה, הוראה. כשגבר לומד תורה, חבר'ה, ואני רואה את זה על עצמי וגם על התלמידים שלי, שאנשים באים לשיעור תורה, הבן אדם יוצא חדש. איך אומרים בסונול? יצאת חדש. הוא מקבל קנה מידה, מה עיקר, מה תפל, מה טוב, מה רע. איך אדם ידע מה טוב ומה רע? איך הוא ידע? לפעמים אדם חושב שדבר טוב הוא טוב, פתאום מתברר לו שהוא רע. דבר רע זה רע, פתאום רואה שזה טוב. איך אתה יכול לדעת מה טוב ומה רע? יש איזה מערכת של דפי נתונים שתגיד לנו מה טוב ומה רע? נחזור לאדם הראשון. אני תמיד בכל השיחות שלי חוזר להתחלה. איך אומרים? בוא נחזור לבראשית. כשהשם אמר לאדם הראשון, אל תאכל מעץ הדעת, הוא לא קרא לזה רק עץ הדעת, הוא קרא לזה עץ הדעת טוב ורע. שימו לב. ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. למה קרא לזה טוב ורע? שכל האוכל מהעץ הזה מתבלבל אצלו הטוב והרע. הוא יוצא מבולבל. טוב ובואו. הוא לא יודע מה טוב ומה רע. אדם הראשון לא אכל להתאפק, בסופו של יום אכל. מאז שהוא אכל, כל האנושות נכנסה לבלבול, מה טוב ומה רע, מה עיקר ומה תפל. מי שאדם קצת מבוגר, יודע שמה שחושב שזה טוב, בסוף ברך שזה רע. מה שחשבת שזה רע, פתאום אתה רואה שזה טוב. איך אתה יכול לדעת מה טוב ומה רע בעולם הזה? אספר לכם סיפור. סיפור אמיתי. יהודי אחד, תושב תל אביב, החליט שהוא עושה ביום של תפילות בירושלים. ירושלים היא רק קודש, לקח עם חופש מעבודה, בא לכותל להתפלל בבוקר מוקדם, ובשאר היום הוא החליט שהוא מטייל בירושלים. טוב, סיים את התפילה, בא לה, ובא לאוטו שלו, התניעה, היה נורא צמא, אמר, אני חייב לשתות איזה משהו. נסע, קצת ראה איזה קיוסק, עצר את האוטו מדרכה ימין, חצה את הכביש לקיוסק. עכשיו הוא בקיוסק והוא עם הגב לאוטו. המנוע עובד, החלון פתוח, הרדיו עובד, הכל עובד. הפנה את הגב, קנה פחית, חזר 250 שקל על השמשה הדוח. אמר, אני לא מבין את הפקח הזה. רואה אוטו עובד, רואה חלון פתוח, רואה הרדיו עובד, תצעק של מי האוטו, רק שיאמר של מי האוטו. הוא עם הגב לאוטו, אמר לו, כן, אדוני, זה שלי. לא צעק, עם הווספה, טראק, לא היה לו גם ממי להתקוטט. יודעים, הם באים ונעלמים. הפקח נעלם. אמר, אם ככה, אני הפעם לא מוותר, אני הולך לעיריית ירושלים לבטל את הדוח. עכשיו הבנתי למה לקחתי יום חופש. הגיע שם למשרדי עיריית ירושלים, כיכר ספרה, מי שהיה שם זה ארבעה בנייני ענק. חרס הבניין הראשון עלה למעלה, אמרו לו, לא, אדוני. דוחות של העירייה זה בניין 3. היצא חזר לכיכר, עלה לבניין 3. אמרו לו, לא, פה זה לא ביטול דוחות. ביטול דוחות זה למטה. בקיצור, עולה במעלית. מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. באמצע שהוא במעלית, פתאום בחבר שלו ירושלמי, אמר לו, מה אתה עושה פה? מה קורה? מה נשמע? הכל בסדר? אמר לו, אל תשאל, אני פה מתפלל בכותל, אני בא. ואדם רואה, נותן לי דוח מתי. למה הוא לא צועק? מה? אמר לו, מה אתה רוצה? אני רוצה לבטל את הדוח. אמר לו, עזוב את הדוח, תגיד לי, אתה התחתנת עוד? לא, אל תצא, גם נשארתי רווק. אמר לו, מה אתה עוד רווק? כן, בוא איתי רגע. לקח אותו לאיזה משרד, אמר לו, מה אתה אומר על הפקידה הזאת? אמר לו, בסדר.
אומר לו, אפשר לעזור? מה כן? תהיה ביניהם, החליפו טלפונים, תוך 3 חודשים הבן אדם בחופה. התחתן. שסיים את החופה, הוא ירד, אמר לחברים שלו, חבר'ה, זכיתי לאישה ב-250 שקל. מה אתם אומרים על זה? תגידו, מי היה השדכן? הפקח. נכון או לא? מי הפקח? אני חושב שעכשיו הוא צריך לשלם, לא, הוא צריך לשלם $1,000 שדכנות לפקח. הרי מי שלח אותו לבניין העירייה? הפקח עם הדוח. ומה הוא זכה? להכיר שם את הזיווג שלו. נו, שאלה. אז זה שהוא קיבל דוח, זה טוב או רע? זה מצוין. מה אתה לומד? שמה שחשבת שזה רע, וכעסת, והתמרמרת, אחרי 3 חודשים הבנת שזה מה זה טוב, זה מצוין שנתנו לך דוח. לא היית פוגש את הבחורה הזאת, את אשתך. יוצא ציבור יקר שאנחנו, אין לנו קנה מידה מה טוב ומה רע, אוקיי? איפה אפשר ללמוד? בית המדרש. אדם בא לבית מדרש, יושב בשיעור, מתבררים לו דברים, מה טוב, מה רע, ושם ילמדו אותו דבר פשוט מאוד. כל מה שהשם עושה זה לטובה. אנחנו אומרים את זה בלשון יותר עממית, כל עקבה לטובה. זה לא סתם איזה קלישאה או מליצה, זה מציאות. אתה רואה שהעיכוב הזה שזה גרם לך לרוץ לבניין העירייה, הביא לך את השידוך שלך. היית תקוע כל כך הרבה שנים רווק, לבד, מיוסר, עכשיו אתה מקים בית. יוצא שהעיכוב הוא לטובה. איפה הוא שמע את הדבר הזה? בבית המדרש. גברים יקרים, כשהולכים לבית המדרש, הראש נפתח, הפקקים נפתחים. אתה לומד להתנהג עם החברה. אתה לומד לא לכעוס על אנשים. אתה לומד להתייחס יפה לאשתך. אתה לומד על הדרך חינוך ילדים. כשהולכים לבית מדרש, אני תמיד אומר, בית מדרש זה לא עניין רק של דתיים. זה עניין של איכות חיים. שם אתה לומד איך להיות בן אדם ואיך לפתח את החברה. יותר מזה. עכשיו אני פונה לצופות שלנו. נשים יקרות, לפי דעתי, האינטרס שלך שהוא ילמד תורה. שהוא לומד, והוא מחובר לרב, הוא מחובר לשיעור, את מלכה. אם הוא לא מחובר לשיעור, את לא מלכה. מה אני מתכוון לא מלכה? אם בן אדם מחובר למקום מסוים שמשם הוא מקבל ושם הוא נכנע ומוכן ללמוד, יש לך אפשרות לעשות קונטרול ולכוון אותו דרך השיעור למקומות שאת רוצה. אם אין לו שום אחד שיכוון אותו, מה תעשי? פשרה לי פעם אישה אחת. כבוד הרב, כן, שלום, שלום. בוא תשמע מי זה בעלי. נו, רשע, קמצן, אכזרי, נודניק, אנטיפט, מקלל, בועט, יורק, צועק. גמרה עליו דהלל. אמרתי, אוקיי, אוקיי, שמעתי. מי הרב שלו? אומרת לי, מה זה מי הרב שלו? הוא הרב, הוא רב איתי כל היום מהבוקר עד הלילה, מה זה רב שלו? אומרת, את יודעת מה? יש איזה קרוב משפחה שאפשר לדבר איתו, לבוא אליי? שום קרוב עם ברוגב צ'ילבה, מחד את המשפחה, לא רוצה לדבר עם אף אחד. אמרת, טוב, יש איזה חבר? אמרה לי, אין לו חברים, בעלי זה שועל ערבות, כובע עם נוצה, כמו נווד הולך. אמרת, רגע, אין לו חברים, אין לו משפחה, אין לו רב, מה אתה שאני אעשה? את אומרת לי, קח כחלק, תפס עליו. תני לי איזה בליטה, תני לי איזה משהו שאני יכול להחזיק. אין אליו דרכי גישה. אם היא הייתה אומרת לי, בעלי לומד בשיעור X אצל רב Y, אני מטלפן לשם. אומר לו, אדוני, דבר, אילום שם, דבר היום על נושא א', ב', ג'. דרך השיעור הוא מקבל, מקבל את האיפוס, חוזר בן אדם מאוזן. איך אמרה לי אישה אחת? כשבעלי בשיעור, הוא מלאך. כשהוא לא בשיעור, הוא לא בן אדם. זה גם סוג, אתה יודע, יש כמו סוגים של מלאכים, כן? הוא לא בן אדם. היא אומרת, אני מרגישה את זה. הוא זקוק לזה. ובאמת, חזל אמרו, לא ניתנו התורה והמצוות, אלא כדי לצרף בהם את הבריות. מה זה לצרף? איך אתה מזקק זהב? אתה לוקח אותו לקור, מתיך אותו, מוציא את השיגים, יוצא 24 קראט. לוקח כסף מתוך המעווה האדמה, מרתיח אותו, מוציא את השיגים, 921 סטרלינג. כסף. כסף מזוכח. הבן אדם איפה מזדקך? איפה שהוא לומד. איפה שהוא לומד ערכים. מה כן, מה לא, מה מותר, מה אסור. לכן התורה שלנו אסור, מותר, מותר, אסור. היא מבררת לך מה טוב ומה רע. לא מבין, מה הבעיה לדעת בעולם הזה מה טוב ומה רע? זה כיף לדעת את זה. אם לא, אדם הולך ככה. תראו, יש אנשים כל החיים שלהם ככה. מה?
שוקי, איפה אתה? ציפי, את פה? ככה החיים שלהם. מסכן, אומלל. אבל כשאתה יושב ולומד, אתה פתאום לומד. זה טוב, זה לא טוב, זה כדאי, זה לא כדאי. יש לך יועץ פרטי. תורה מלשון הורה. לכן גברת, אני חוזר אלייך. בעלך לומד, יש כיוון. אפשר לתדלק את הקטר. אין כיוון? השם ישמור. ולכן, שהוא הולך ללמוד תורה זה אינטרס שלך. עכשיו אני אגיד לכם בתור רב שנותן שיעורי תורה. אנחנו קהילה גדולה בירושלים. אני רואה איך זה מעדן את אלה שבאים אליי. בהתחלה, באחד, מה, יש לו פה, השם ישמור, כולם ברוך, הוא רק פותח את הפה, עוברים למדרכה השנייה. הרי חצי שנה שהוא איתי בשיעורים, לא שהוא לא אומר את המילים האלה, מישהו אומר את זה, הוא מזדעזע. אמרתי, מה קרה? אתה לפני חצי שנה, אמרת, השנה, אמרת יותר גרוע מזה. לא, לא, אני לא יכול לשמוע את זה. מה קרה? על הדרגה. האוזן נהיה סטרילי. הפה נהיה נקי לגמרי. הבית השתדרג, כל הבית על הדרגה, למה? הוא כל כך השתדרג, לא מתאים לו הדיבורים האלה, גמרנו. הוא כבר לא יכול להגיד מילים לא יפות. למה? על הדרגה, הבן אדם לומד. דיברת, את מבינה מה זה אינטרס של בית? אני אספר לכם סיפור. שהיה איתי, לפני הרבה שנים, תמיד יש לי תלמידים לומדים, אנחנו הרבה הרבה שנים לומדים. זה מתחלף, יש גם קבוצות שהולכות ובאות. יום אחד קיבלתי טלפון, הרב, כן, שלום, שלום, מדברת אשתו של איקס. אמרתי לה, כן, נעים מאוד. אמרה לי, איך בא לי? אמרתי לה, מה זה איך בא לך? נחמד, זורם, חכם, פיקח, משתתף, נעים הליכות. אמרה לי, הרב, זה בא לי. אני אשתו, אני מידע עליו, כל הקומפלימנטים שאמרת, זהו. אמרתי לה, אוקיי, למה התקשרת אליי? היא אומרת לי, הרב, יש לו בעיה אחת שאני חייבת שתעזור לי. מה? כשהוא בא הביתה ומשהו מעצבן אותו, נפתחים לו שערי אורה, שערי ברכה, שערי כלכל. מה אני אגיד? הרב, אני והבנות לוקחות תהילים רק שיסגור את הפה, כי אם אני אענה לו ומתלהב עוד יותר, אז אנחנו מפנלות עליו שיסגור את הפה. יש לו כל הרב כמו טרקטור, כשהוא מתפותח את הפה, מזעזע את הבניין, השכן למעלה מוציא דגל לבן, נכנע, נכנע השכן. הרב, הוא מזעזע את הבניין, אני מבקשת ממך, הוא אוהב אותך. אתה כמו משה רבנו בשבילו, שני לוחות הברית. הוא בא לשיעור, דבר, תקדיש שיעור פעם על פה נקי, על שפה נעימה, על טון דיבור נורמלי. אומרת, אין בעיה, אני אוהבת בעליך, אני אעשה את זה. באתי לסגור את הטלפון, רגע, רגע! מה? הרב, שלא ידע שדיברנו. אם דיברנו מהבושה, הוא לא יבוא. הוא לא, לא דיברתי איתך, אמרתי לה, מי דיבר איתי? מהעולם הבא דיברו איתי. מי דיבר איתי? סגרתי את הטלפון. חבר'ה, הכנתי שיעור על פה נקי. מה אני אגיד? כל הארטילריה, RPG, טילי קסם, קרקע אוויר, אוויר קרקע, נון טט, נון מם, חגורות נט, כל מה שאני יודע. טוב, באנו לשיעור, כולם יושבים, אמרתי להם ערב טוב, גברים יקרים, היום נדבר על פה נקי. והתחלתי להוריד את הפצצות, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים. עכשיו, חבר'ה, אני לא מדבר, הוא לא נעלב כי אני מדבר לכולם, אבל אם מציץ עליו, רחמנות, ראיתם פעם אוף בגריל, יושב על הכיסא, ואני ממשיך, 1 ו-5, 1 ו-6, והוא עם השעון, הרב מעריך, מעריך הרב. מי הציל אותו מהידיים שלי? אתם יודעים מי הציל אותו? לא אשתו, רבי חנניה בן הקשה. אומרים בסוף השיעור משנה, רבי חנניה בן הקשה אומר, סיימנו בקדיש, 22:00, כולם הולכים הביתה. אני יוצא מהבית כנסת, מישהו קורא לי מהחושך, הרב, כן, פסט, בוא רגע. באתי, זה הוא. הוא מסתכל, אומר לי, הרב, אתה יודע שיש לך רוח הקודש? אמרתי לו, למה? הוא אומר, אתה כמו נביא, דיברת רק אליי, אתה יודע? אמרתי לו, מה אתה אומר? אתה רוצה, חבל, חרבות הכנסת בי, חרב... אמרתי לו, מה אתה אומר? אומר לי, אתה נביא. אתה יודע איך אתה... הרגשתי שכל השיחה היא... אמרתי לו, אתה רציני? הוא אומר, בטח. והוא לא יודע שהשיעור הוקדש לעילוי נשמתו. אתם חושבים שאני עזבתי אותו? מדי פעם צרו, טרבק, בזוקה. בום. ככה, מדי פעם. אחרי כמה חודשים טלפון. הלו, הרב, כן, מדברת אשתו של איקס. אמרתי לה, נו, נולד לי בעל חדש. אני נשואה 20 שנה, היום זה יום הכלולות שלי. הרב, מה אמרת לו? אמרת, מה אכפת לך? הורגים בן אדם פעם אחד. אמרתי, גמרנו. לא, אבל הרב, הוא השתנה. תשמע, הוא השתדרג.
הוא כבר לא מוציא את המילים. אגיד לך את האמת, הוא מתעצבן, הוא מדבר עם עצמו. אבל לא נורא, לא אכפת לי. העיקר שלא ישאג. הרב, קיבלתי בעל חדש במתנה. זאת אישה שיש לה כתובת. זה בית עם אבא. יש לאן לפנות. הוא לא, עד היום הוא לא יודע שדיברה איתי בכלל. הוא לא חולם. אבל איזה יופי, בן אדם משתדרג. זאת אישה שיש לה כתובת. זה לא כמו, אין לו רב, אין לו משפחה, אין לו ברוגז עם כולם. ברגע שהיא פונה אליי, אני מכוון אותו, יורים את החץ המטרה, זה פוגע בול. הבן אדם משתדרג. גברים יקרים, לימוד התורה הוא לא עסק של דתיים רק. הוא עסק של כולנו. שם הם לומדים, שם משתדרגים, ותשאלו, אנשים לא דתיים שבאים לשיעורי תורה, מה הם אומרים אחרי השיעור? איך הם מרגישים אחר כך? איזה תחושות, איזה התעלות, איזה בית, איזה יופי? תשאלו, תצאו לשטח. תורה מלשון הוראה. הוראות היצרן, להבדיל בין טוב לרע, בין רע לטוב, לטוב לנו כל הימים.